שלמעלה יש לך ראיית לילה. אוקיי. שלום. פיצה. וכן, מי זה? אוקיי, תגיד לי. מה אתה רואה פה? מה אני רוצה לראות פה? קודם כל, שאת הדבר המכוער הזה שזה יסתיר וילון יפה. אוקיי. שהוא יהיה אפשר, שיהיה אפשר גם לעשות אותו אטום וגם שהוא יהיה כאילו חצי אטום. עקרונית לא הייתי משנה פה הרבה. עקרונית לא הייתי משנה פה הרבה בחדר הזה, כי הוא די מינימליסטי כמו שרציתי אותו. אין בו שום דבר שלא צריך. בוא נגיד שאם אני אוציא פה את הפריטים הקטנים שעוד נשארו, אפשר לעשות אותו לבובה של החדר, באמת. אני חושב ככה. אפילו את זה הייתם רוצים. את המראה הייתם רוצים. או, זה החדר הכי בעייתי. אני יושב הרבה מול המחשב, אז אני החלטתי שאני עובר ממצב של לשבת על כיסא. אתה שרי את לילה? יש פה חסום. ראית שם. אוקיי. אז במקום ללכת במצב של לשבת על כיסא, אמרתי, אני אעשה לעצמי זולה. אז התכנון שלי היה כאילו, שהמחשב, עכשיו אני לא יודע איך לעצב את זה פה, אתה צריך לעזור לי. כי אני רוצה, אני רוצה שהסדר הזה יהיה כאילו חלל יותר גדול, את זה אפשר להעיף, אז אפשר לעשות אותו יותר קטן וחמוד. כי אני רוצה כאילו לעבוד על הקיר הזה. אוקיי? אנחנו נחזור לפה. בוא נראה מה. אני רוצה שאנחנו נעבוד על הקיר הזה. אולי בזווית, אני לא יודע מה לעשות פה. אנחנו נעבוד על זה, אנחנו נמשיך פה. וכמובן, וילון או משהו כזה. עכשיו, זה חדר עבודה, והוא פחות מעניין אותי מבחינת עיצובית. הכל בסדר פה? כן. אוקיי. לא, כאילו, אתה רוצה לעשות שם משהו? ברור, ברור שעושים שם משהו. אוקיי, החלום שלי היה, במקלחת אמר, זה בלתי אפשרי. נראה לי זה כן אפשרי. אני רוצה לעשות, כאילו, מקלחת, או מין כזה, אזור התקנחות כזה שהוא כל זה בעצם. אני גם לא אוהב את הרעש הזה. פשוט לעשות פה משהו יפה כזה עם כמו המטיות היפות האלה, ככה שכל זה יהיה בעצם ספא, כמו מין כזה ספא כזה. כמו פינוקי כזה, אתה נכנס וזה יוצא לכם בכל הכיוונים וזה, כאילו, זה אתה יודע, זה השכחה חד פעמית. יש לי את זה, יש לי את זה פה. אוקיי. אני אצפר לך בדיוק על מה אני חשבתי. פה כבר אתה יודע, אין הרבה מה לעשות, רק כמובן שיהיה פה מראה. רגע, תגיד. לי או משהו, לא יודע. ואני נורא לא אוהב שכשאני יוצא, כאילו, אז יש פה הכל רטוב. חשבתי לעשות כזה דק. דק כמו שיש בספיים. דק כזה יפה. אבל לא יודע אם... עץ שייבש את זה בעצם? כן, שאני כאילו דרוך על העץ. אוקיי. בוא. בוא בסדר, אחי. עכשיו, זהו. אז עכשיו, מה שחשוב לי להגיד זה שהאזור של האירוח, האזור של העבודה שלי ושל האירוח הפרטני, הוא צריך להיות מאוד יפה, כן? הוא צריך להיות מאוד יפה, אבל הוא יכול להיות כאילו, אתה יודע, איך שאני רוצה אותו, ולא מעניין אותי מה האחרים חושבו. המיטה צריכה להיות, האזור החדר שלנו צריך להיות מאוד וולקאמינג, אוקיי? ושיהיה בכיף כזה. אני רצו להחליף את המזרון. אתה יכול להפור אותו אגב, זה פתן. תודה. רק שתדע לך שזה מאוד מאוד. הוא כבר נהפך כמה פעמים. אני אחד שלפעמים מכניס את כל האוכל והשתייה שלו. בא לי להרים את זה באוויר. כי? זה יהיה לך מאלף. אוקיי. אוקיי, בוא נמשיך למעלה. אוקיי. רציתי רק להגיד שפה מתחיל האזור של האירוח, כי החלום שלי הוא לעשות מלמעלה אזור שהוא אזור אירוח, הקומה השנייה, כאילו אזור שהוא אזור אירוח, הערכה, אוקיי? אוקיי. שיהיו שם לאונג' כזה יפה, שהם יוכלו לבוא ולשבת ומוזיקה וכל זה, ושם אנחנו נשקיע יפה. אתה רוצה רק את המצב לילה? אז חשוב לי רק להגיד
מה שחשוב לי שיהיה פה, זה רעיון שחשבתי עליו במצרים, קודם כל לסגור את זה, לאטום את זה לגמרי, אני מרגיש כאילו זה, אני מרגיש כאילו אני לא גר בדירה, אלא במין מעבר, כי רואים לשני הכיוונים, אתה מבין? זה הרי לא חלום, זה מוביל למסדרון, זה הכי פלישה לפרטיות שיש, להעיף את זה, לסגור את זה, ורציתי לעשות וילון כזה, זה... תנסה לזרום לי. כאילו שאתה נכנס, ואתה בעצם לא רואה בכלל שיש פה אזור מגורים, שלא יהיה מצב לאנשים כמוך יבואו וישנו לי בכלל. אז מה אני עושה? אתה צריך לגנוז? קיצור, כאילו ככה, אתה רואה? לא, אפשר לערוך אותו. פילון, ואז כאילו, אתה יודע, אתה נכנס לפה ואתה לא מרגיש בכלל שיש פה מגורים מעבר. אלא אתה, זה בעצם ה-welcoming area של ה-lounge, של הזה. זה הלובי. כן, ופה יהיה מתלים, או מקום למתלים, או משהו כזה, אתה יודע. לא, אף אחד לא צריך, אף אחד לא צריך להסתובב פה. כי... לא, אף אחד לא נהיה, אף אחד, זה לא קשור עליו לשטח הזה, זה שטח של... אני מוכן לשם, פה, לשם. בדיוק, משהו כזה. מה שהכי אני רוצה זה להוריד את המטבח מלמעלה למטה. אבל הבעיה היא שזה עולה המון. כן. יותר מדי. זה ממש לשים צנרת. טוב, יש לנו חתול, וזאת הבעיה. תקשיב, אתה מוצא באישה, אמרתי לך את זה. אתה מסרב להכיר באלמנה שאני נותן לך פה. מה קורה עם השטח פה? איזה? המרפסת, אתה אוהב אותה? אז לא. מה שאני רוצה לעשות... ושוב מצב לילה? על מה אתה לוחץ פשוט? נייט שוט. אוקיי. בואו נפתח. זה לא חד. אגב, מה? תמונה לא חדה. היא מתחדדת. התחדדה? מה? התחדדה? תעבוד על זה. כן, עכשיו כן. כמובן שכשיש אורחים, אז אני פותח עד הסוף וכל זה, אבל אני לא כזה איש מרפסת, אני לא יושב על המרפסת ורוזה כל היום, אתה יודע. אבל יכול להיות שזה יכול להיות נחמד דווקא, אם אני אעשה את זה. אני רוצה לעשות לי זולה בחוץ. אז יהיה לי חשק לצאת לשם, הבנת? למה שהזולה לא תהיה פה? לא, איזה פה? זה הכי פרוץ בעולם, מה פתאום? פה אנחנו סוגרים, מותק, סוגרים. עם מה אתה רוצה לסגור את זה? אני לא יודע אם מה מותר. לסגור את זה, פשוט להעיף את זה. אתה לא, אני לא רוצה להיות חלק מהצד השני של הבניין, הוא לא מעניין אותי. אני רוצה את שלי, צופן. אז לסגור פה, אוקיי? עכשיו, אם זה לא יתאפשר, אז אפשר לסגור רק את החלק הזה, את זה לא רואים, את הצד לא רואים את זה. את הצומי האוויר לא רואים, כזה מרח, כזה... מעבר, אוקיי? הרי הם עודים את עצומי האוויר. זה סתם, שמנו את הכלוב כדי להתחיל לבנות עליו כחדר. אני רוצה לצפות את זה שיהיה חדר. זה צריך להישאר פה? זה... מה, זה עצמו? הוא לא מפריע. אנחנו מקבלים אותו על הסוף, עושים דלת. זה סתם היה כלוב כדי להתחיל לבנות את התשתית. למה שהכלוב לא יישאר פה? אני גם מפסיק את הציל. אז כאילו... וגם זה... אתה לא צריך מטבח גדול. אני גם לא אוהב את המטבח הזה בכלל. זאת אומרת, אם אנחנו מחליפים מטבח, אנחנו מחליפים מטבח שהוא יתאים לחלק מהייצוב של כל האופן ספייס הזה. אוקיי. כי יש פה אופן ספייס. אבל מה שכן חשוב לי שיהיה, הפרדה בין האזור של המטבח לסלון. כי המטבח שלי תמיד מבולגן, והחלק הזה זה החלק שבו אנשים באים אליי, הם לא צריכים לראות מה קורה לי במטבח, אני לא אוהב את זה. זאת אומרת, יכול להיות שזה פשוט יעבור קיר. אוקיי. עם זכוכית חלבית אפילו, זה יכול להיות מעניין. כן, פשוט יעבור קיר. ואז אני אצא, כאילו, בדיוק. ואפשר לעשות פה אמנות. אזור הגשה, כאילו, ויטרינה כזאת. דלפק? כן, דלפק, בדיוק. סוג של דלפק. אתה שם, נכון. אתה יודע מה אני רוצה לעשות לעצמי, ערב כיפי פה בסלון. אז אני מכין... קודם כל, הכי הרבה חושך. אוקיי. ממש, זו אפשרות להחשכה מוחלטת. ושזה יהיה האזור של המועדון בעצם. אני רוצה תאורה, כאילו, או לייזר, חשבתי על כאילו, צד אחד, זה לא בעיה לקנות לייזר, וכמובן, כדור מראות, שמסתובב, אין ספק. אוקיי. וסיראונד, אנחנו נתקין סיראונד כמו שצריך, מסודר, ואני רוצה שני מסכי וידאו, כדי להקרין גם ויז'ואל. מאלף. מסכי לד. שיכול אפילו להסתכם במקרן אחד.
על כל הקיר. בבקשה. ואז אתה חוסך. תחשוב. חכה, חכה.